קורה כאן? מה זה? מה זה הצייר הזה? רגע, למה אני לחוץ? מה זה? מי אתה? מה אתה? מו אתה? מי כתוב? תפסיק לדבר סינטי המטומטם. זה לא סינטי אפס. טוב, אז אתה צריך להתחמק מצבע בלה בלה בלה, אני אהרוג אותך. מה אתה רוצה לראות מי יהרג? אני אהרוג אותך. מה זה? אני לא רוצה לקנות את הגיימבסים שלך. שלום חברים, אני יודע שאמרתי שאני אעשה סרטון כל יום. לא הצלחתי, אבל עכשיו אני אומר לכם, אני לא אפספס כל יום. וראיתי שעל בלוג זכות והסרטון שאני הורדתם צפיות. אז חברים, אין כזה הרבה צפיות. כנראה אתם לא כזה אוהבים בלוג זכות. אז תרשמו לי בתגובות איזה תוכן אתם אוהבים. כי יש לי 2 סרטונים 40 דקות של בלוג זכות וסרטון 16 דקות של המשחק החדש, וראיתי את 2 הסרטונים האחרונים של 2 המשחקים האלה, אתם לא כזה אהבתם. לא, אני לא נמצא כאן. מי נמצא כאן? חוצפן קטנציק, חוצפני. לא! הנה, אתה לא נמצא. אתה לא כאן. יופי, לך מכאן 110. אתה רציני איתי? זה חוצפן, אני מת. אחי, אני רק זז, הוא רודף רמיסו. זאת תהיה הזדמנות. בום. טוב, הוא לא קרוב, הוא מתקרב. זה מניק. בורחים ממנו. לא. נמצא לידי. אני אקח את המברשת הזאתי. טוב, עכשיו את המברשת, מה עושים איתה? רק אלוקים יודע. שיחקתי את זה לפני המון זמן, אני משאל פעם אחת. לא, איפה הוא? כן, ואני זוכר שזה אחלה משחק היה. כן, אבל שיחקתי את זה לפני איזה שנה. אני לא קיים. זה קצת הפריד אותי, מתסס לי כל מסך. אני הולך. אתה נראה כמו בחור שיודע מה עושים. לא! חוצפן, איך הוא עזב אותי. אפילו פעם אחת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. ברח אתה, איפה זה הכניסה? הם בואו. הוא הלך לשם, נראה לי הוא יודע מה עושים. אני סומך עליך איש זר. סומך. הנה האנשים הזרים. לא, זה התחלה. מה יש לך? נכון, זה התחלה. כן, זה התחלה. מה יש לו? חוצפן קטנצי כזה. טוב, עכשיו אני אנסה למצוא את זה. יופי. איפה זה? מברשת. אני לא חושב שזה היה הדרך, אבל בואו נעשה. לא יודע איפה הציור האבל הזה. לא רואה אותו ואני חושב שאני מתקרב. אלא ואני מקווה שאני לא אבל לא. המטרה שלי זה לא להיפגש איתו. ואני גם לא רוצה להיפגש איתו. לא, אין כלום. הוא יכול להיכנס לכאן? תגיד לי שהוא לא. וואו. לא כאן אני שחור. הוא לא יכול. מזלי. הולכת לקפוץ. יופי.
יאללה. הנה הסרסיום, אני חושב שזה היה קרוב לסרסיום. הנה סגול, אני חושב שאנחנו מתקרבים. מה קורה בחוץ? כתום? הנה אחד מסוגי, לא, הוא לא מסוגי. הוא כתום. והסקנו. דבר אחד. זהו אדום. איזה אדום? כן, עכשיו אני בלי צבע. ואני צריך פטיס. יש לי מברג, מסור, ניקח מהר. הוא לא יכול. טוב. עכשיו מטרסי זה לחזור, כי אני זוכר שהיה איזה מישהו שהוביל אותי לכאן. טוב, הוא אפור. אני חושב שהוא יכול לעזור לי. בני, לא. לך מכאן, עוף מכאן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! הנה, זה לא, אין כאן שום כניסה מפתית. אם כאילו אני רואה אותו הלך עליי, אסור לי להתקרב אליו. לא רוצה לראות אותו כאילו. טוב, הנה, לא, הנה אני כאן, זה מקום מוגן. זה מקום מוגן בשבילי שהוא לא יכול לבוא. לא, בוא, לך מכאן, עוף מכאן, עוף כמו ציפור, עוף מכאן. יפה, הוא לא כאן. שוב, אתה רציני, אתה לא עוזב כאילו את המקום הזה, אתה בכוונה רודף לך. טוב, עדיין יש את זה. זה יפסיק בכלל. תפסיק לבוא לכאן, איזה מניוק. איפה הוא? אתה לא יכול להיכנס למקום שאני בו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. אני לא רוצה. בוא נראה אותך תופס אותי. בוא נקע. אוקיי, אתה לא תוכל להרוג אותי, אתה לא יכול. הנה הוא נעלם. הוא ממשיך להסתגר אליי המניוק הזה. טוב, אני הולך מהצד הזה. איך? הפעם זה מהצד הזה, פעם אחרת זה מהצד השני, אני נראה לי תקוע. לא אכפת לי מאיפה שהוא, לא אכפת לי מאיפה שהוא, כן, אני רוצה הביתה. הנה, אני יכול להגיע הביתה. לא הביתה. אני לא צריך הביתה. אם אני כאן, זה אומר שאני די קרוב למטרה שלי. לחזור למקום הראשון הזה שמתחיל הכל. לא! לא, אני שונא אותו. הוא רציני איתי. איפה אתה בכלל? אחי, חברים. איזה מעצבן. איפה המקום הזה של האדום והמברג? כך חושב שאני אמצא את המקומות האלה. הנה, זה עכשיו גם איפס לי את זה. לא, זה לא איפס לי את הבשיים. והלבשתי אותה מההתחלה. בצבע זה קשה. הגעתי לנקודת הצבעים, אני מתקרב. הנה, אני הולך להחזיר כל נמצא איתה לי. הנה. צריך לעשות מפה של כל המקום הזה.
יא זבל, אתה ניסית איתו פעם קודם, הצלחת, עכשיו אתה תצליח, יש לי צבע, ויש לי צבע, הנה הוא בדיוק בן אדם שמחפש אדום, ואתה יודע איפה אדום? יופי, הוא יאהב את זה לי, אני מקווה שהוא יודע, אבל אם הוא לא, אז הוא חתיכת מנהיג קטן. יופי, יופי, הנה מלא אנשים באים לכאן, מלא אדומים. יאלו. אחי, אתה מחזיר אותי, נראה לי הוא לא אמור להיות עבד טוב. נראה לי הוא לא עבד טוב בכללי. וואי, היה כאן. טוב, בוא כבר עבד. עבד גרוע. הם פטיש, משבר, ניקח מהר, נברח לך, יא ציור. זה צוצי קטן. היי, לא זה כתום, זה אדום, זה אדום. רגע, דופקים לי על הדלת, חברים. נמיך. הלו. טוב. כרגע עושה שרטון. איפה הציור הזה? לא ציור, אסור להרוג אותי. ציורה. סגרי את הדלת. טוב, יש לנו עבדים, חברים, תראו, זה העבדים שלנו. הם צאו לנו איפה המסמר הזה. אתם מוכנים, עבדים מוזרים שאני לא מכיר? מה? איך הם יצאו? אבל הם אמורים להיות עבדים, הם ברחו ממני. הם אמרו, אם אנחנו עבדים, אז בוא נברחים. טוב. אני הולך ללכת איפה שהם הלכו. זה הטכניקה שלי. למצוא אותם ולעקוב אחריהם. הטבח. הוא ירוק. לא, זה יותר מתקרב. אחי, איזה חוצפן. לא. תזכור שלא יש מטרה אחרת. לא אותה מטרה היפה שלי. הירוק הזה. תלך מכאן. עוף מכאן כי אני בדרך. כאן. לא. הגעתי לכאן. זה יהיה עכשיו מקלט, אני אהיה בו כמה דקות, לא דקות. יהיה בו כמה שניות, 13 דקות, ועדיין לא סלטים, מקום שם מברק. טוב, אני קצת זוכר את הדרך. זוכר שהיינו צריכים ללכת לכאן. עכשיו כאן, לא כאן, אני לא יודע, אני מסתבך, אני לא מסתבך, אני כן מסתבך, מה קורה? פאק, אני ראיתי את הטול הזה. יש כאן צבעים, אפשר לפתוח, כי איפה שאין צבעים זה אומר שאתה יותר קרוב. אני יודע שהצבעים נמצאים במקומות אחרים. לא, אני הלכתי הפוך. מה שחשבתי. זאת המקום הזה, הוא לא היה קרוב. איך עושה שזה איפשהו כאן? אני מקווה שזה הכיוון. איך הוא נמצא כאן? תגיד, יש לך מברק. תגיד, זה מסתור שזה בשבינו. אחי, הוא אמור להיות צבע כחול. איזה, הוא גם מצא מברק. הנה, אתה תעזור לי.
נפריד ביחד, בוא. לא, כאן הוא נמצא, הוא כאן כן נמצא או לא נמצא, מה זה? היי, נכון, לא ראיתי את זה, חשבתי את זה ליד. אוי, אני זוכר את הפרקור הזה. זה נכון, סיפרתי לכם עם בן דוד שלי. אני זוכר ששיחקתי איתו בזה. כל זמן לא הצלחתי לעבור את הפרקור. כולם הצליחו, משום מה הם לא הצליחו אצלי. כן. עכשיו זה לא כזה קשה. יופי. ויופי, צבע כתום חברים. רגע זה עשה משהו. רגע, טוב עדיף לו צבע כתום. יש לי קירות, אתה יזכור את הקירות שלך. היי, אני מאוד מפחד. מה קורה שאני מגיע ל-13 לעשות או מסלים את כל הצבעים, זה מעניין. הגעתי עכשיו לכאן, אז ראיתי איתי להגיע כל הזמן. עכשיו אני לא צריך, עכשיו אני צריכה איפה. טוב, נתקדם. אתה רואה אותו, תהיה. טוב, אני... צהוב. איפה כתום? איפה? אין כאן כתום! לא, אני צבע כתום. אני לא בן אדם, אני צבע. זה מפחיד לפעמים. אני יודע שאתם תגידו, אתה תינוק מגודל. אבל זה קצת מפחיד, זה היצור המוזר הזה רודף אחריך. לא, אני לא מוכן. לא, אני לא קיים. אני הצבע הזה, אני בן אדם, מה? על מה אתה מדבר? די, אני כל כך... זה כתום, זה נראה כמו צהוב, זה גם נראה... זה כתום, כן. רוצה כתום שני והכתום שזה, זה לא נראה כמו כתומה, ואתה אמור למות. אוף מכאן. רק כמו צהוב. מה הדברים שלו? אני לא עיוור צבעים, הנה, עכשיו זה נראה כמו כתום. ועם זה... מה זה? לך מכאן, פליז, לך. יופי, הוא ברח, הוא הלך. הוא מפחד ממני, הוא מפחד מאוד. זה ממש לא אני מפחד ממנו, והוא יכול לקרצף אותי. לא יודע למה אמרתי לקרצף ולא לקסח, למה? כי בא לי. טוב, עכשיו אני צריך... צריך למצוא את המקום. בוא, הנה כתום. עכשיו קיבלתי צהוב. מה? לא. טוב, אני מבין. אין כאן צהוב, ואתה גם לא רוצה להביא לי צהוב. אני הולך לכאן. יופי, לא נמצא כאן, נמצא בצד השני. הנה, זה צהוב, המון צהובים. אני גם צהוב, תראו, אני צהוב. אני בכלל לא בן אדם. זה שינו לו שאני בן אדם. אל תהיו מלשינים, מניוקים. שאלה, איך הסרטון של בלוק זכות וזכויות יוצרים? אני צבע, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני בן אדם. מה, אני בן אדם, מה קשור אפילו? כן, אני צבע סומסו לא בן אדם, כן, אם אתה לא תאמין אז אתה מעצבן ואתה לא אוהב מעצבן, נכון, אני מקווה. אחי, מה זה? זה לא מגניב, זה לא יפה, זה לא כיף לי.
אחי, מה זה? זה פרקור. הדבר המסובך הזה. אחי. לא. אני הולך לרדוף אחריך. רציתי לראות מומוס ולהתיק ממנו. מסתבר שהוא לא עושה כלום. עכשיו צריך לקפוץ על זה, כמובן. מה זה הפרקור המסובך? זה לא פרקור, זה מוזרקור. זה מוזרקור, לא פרקור. זה היה ארגז עם סקולה, ממש לא גרפ שלי, ממש לא. תסתכלו כל מי שיודע שזה. מחור. הנה. עכשיו אני הגעתי כאן. עכשיו. לא! כל כך מעצבן. זה המסובך קור הזה. כל כך מוזר. מי חשב על זה? מי חשב על הדבר המוזר הזה? הנה. איך הוא קפץ על זה? הנה. זה המוזרקור האחרון. מתי נסיים את המוזרקור הזה? מוזרקור. תמיד חייבים לעצבן. אני אעשה. אני אקפוץ על הריבועים. אז ככה. מוזרקור מוזר. מוזרקור הזה יותר מוזר מכל מוזרקור. טוב, לא. להיות ישר. להיות דק. לא, אבל איך? אחי, אני חייב לדעת איך עושים מוזרקור. טוב, אז הם אמרו לי ייגמר הסרטון, אז חברים, בינתיים לפני שנגמר הסרטון, אתם פשוט תראו אותי מנסה לעשות את המוזרקור. מוזרקור, נפלת יא גרוע, יא אפסי יא ארצי. טוב, נעשה קיצור דרך. נעשה את זה קיצור דרך. צריך שזה יקצר את הדרך. וואו, כל הכבוד לי שעשיתי את הקיצור דרך. זה די יותר דרך. זו קיצור דרך, זה הרחבת דרך. הנה, הצלחתי. זה כן קיצור דרך? לא משנה. בדיוק שחשבתי שזה כן, חשבתי שיש לזה תקווה. אז חברים, אנחנו נתראה בפרק הבא שבו אני אשלים את המוזרקור הזה. מוזרקור! יאללה, ביי.